טוב, אז מה קורה חברים? היום אני הולך לעשות אתגר שבעצם אני וחבר שלי שולטים אחד על השני, כל אחד למשך 10 דקות. וזה חבר שלי, רום, הוא יהיה, ואנחנו נקבע בינתיים כמה חוקים למשחק ונחזור לכם. טוב, אז קבענו חוקים ויש לנו פה גם את השופט, שהוא יאמר לנו מתי נגמר הזמן, ויאללה. אז החוקים? אוקיי, קבענו חוקים, אנחנו נעשה אבן נייר במספריים ונחזור אליכם עם התוצאות. טוב, אז אני ניצחתי, אז זה אומר שאני מתחיל. הוא מתחיל מ-13 דקות. תפעיל את השעון, 3, 2, 1. אוקיי, בוא לכאן אבל שיהיה אותך. תרקוד. פריז. תמשיך לרקוד. אנפריז, תמשיך לרקוד. עצור, תפסיק לרקוד. תלטף אותה. רגע, שנייה. זה אותו. אתה עושה לי את מה שאמרתי לך? פריז. אנפריז, תלטף. דקה. פריז. עכשיו הוא כאן, כפי שאתם יכולים לראות. הוא בפריז. זה מפריע לי לראות. הוא בפריז, ככה. היא עומדת לאכול, הוא עומד לאכול. לא, היא ליקקה מקק. והיא בדיוק מקודם ליקקה מקק. אנפריז, תיקח את היד שלך ושים לה ליד הפה. זה אשמתה. טוב, תוריד, שלא תלקק אותך. תן לעצמך סטירה. שופט, לך לזמן. אני לא אמרתי חזקה. נכון. תרקוד בישיבה. פריז. אתה לא עושה דברים כמו שחשבתי. יש לך משהו ששכחת לעשות ובגדול. או יש לי אוקיי. אנפריז. קום. אמרתי לך שהיה לי רוק. אני הולך? יש לך רוק? היה לי. תירק לעצמך על היד. כבר בלתי. עדיין, תוציא אותו ותירק לעצמך על היד. לא יודע. טוב, שיהיה, בוא. פריז. דנג. קדימה, הופ. אנפריז, תעשה 10 שכיבות צמיחה. לא להדקה את זה. אבל 10 טובות. נו מה? באתי לרדת עד הסוף, כמו שצריך. כמו שצריך. זה לא נחשב כאן. זה לא נחשב. 2, 3, 4. אם אני נופל זה מתאפס? כן. למה אמרתי את זה בכלל? 6, 7, 8, 9, 10, שב. תעשה פלנק. כמה זמן? כמה שניות? כשאני אומר לך לעצור. לא להדקה לי. רואים אותו? בערך. טוב. רואים אותו כאן. יכול להגיד לי פריז, אתה יודע, כן? פריז. עכשיו הוא כאן. אנפריז, תעשה שכיבת צמיחה אחת לאט. קדימה. אל תדאג, אני עומד לנקום בך. קדימה. פריז. הוא נשבר. תאמר לי ב4 דקות, אם אתה לא עושה משהו שאמרתי, אז זה מוסיף דקה. לא, כל פעם שאני לא עושה משהו שאמרת, זה מוסיף דקה. עכשיו זה 5 דקות.
כאילו, אז עכשיו זה עוד דקה. נכון, 6 דקות. כן, גל, עכשיו 5 דקות? החלפתי את זה במקום 10 דקות. זה. רגע, תראה לי שנייה, חכו רגע, אני הולך לבדוק אצל השופט אם הוא לא מפושל לי. יש עוד 5 דקות ו30 שניות. תאמר לי שפה כתוב 4 ופה כתוב 0. טוב. יאללה, בוא. אז עוד דקה אני צריך. תעשה שוב שכבת צמיחה איטית. רגע, לא, די, בוא נבדוק. ואני רק אומר, אסור לעשות פריז ליותר מ10 שניות. קדימה. פריז. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אנפריז. הפסקת את השכיבת צריכה באמצע. עוד דקה. מה, אמרת? אמרתי לך לעשות שכיבת צריכה איתי? נו, ואז עשית לא סיימת. אבל לא סיימת אותה. שכחתי מזה. יש לו, תאמר לי כשבאמצע כתוב 3 ובצד כתוב, ובשני הצדדים כתוב 0. עכשיו, אני רוצה שאתה תעשה כפיפות בטן. כמה? 10. זה בזבז לך זמן. 10, תעשה 10. אוקיי. קדימה, בואו נראה אותו עושה שכיבת צמיחה. פריז! 2. אנפריז. איזה גאון אתה במקום הכי קל. פריז! זה גם מאוד קל אתה יודע. אנפריז. פריז. הכסף נפל. אנפריז. הכסף נפל, גל. אנפריז. פריז. אתה מפסיק אחר כך. חכה רגע. תן לי להזיז אותך, זה לא נחשב שאתה לא עושה נכון. כאן. עכשיו זה פריז. 10, 9, 8, 7, 6. אז אני אשנה את זה. דווקא זה יותר קל. זהו כאן, תישאר פה עכשיו 10, 9, כבר עברו 6 שניות. 7, לא 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. תמשיך את ה-10. זה 2. לא, איך זה 4? 3. זה 5. פשוט תעשה מה שאומר לך. שופט לך. משם. וואו, זה 5. זה 6. 5. זה 7. קדימה תעשה. 6. 7. 8. 9. די. 10. זהו, סיימת. עכשיו אתה יכול לעמוד, ובואו נראה עוד כמה זמן נשאר. זהו, נגמר לי הזמן, נאפס את זה, ונוריד את זה ל5 דקות, כי שיניתי את זה ל5 דקות. מה, נגמרו? היו 3 דקות? ועכשיו תורך, זה אומר שאתה צריך להחזיק את המצלמה ולעשות את זה כמו שצריך. קדימה. מה לעשות? 3, 4, התחלת. ותעשה פשוט שיראו אותי גם. מה לעשות? שיראו אותי. תחזיק ותורך. מה? הזמן שמתבזבז. לא, יש לי 10 דקות. לא, יש 5. לא, לא יהיה 5. מה? לא יהיה 5. היה לך 10. לא. תעשה סקור. מה לעשות? תעשה 20, 30 שכיבות צמיחה. רואים אתה מבזבז זמן, תראה כמה. פריז! תגיד לי למצלמה. היי. עכשיו 5, 4, תמשיך. 3. אנפריז. רד עד הסוף, עד הסוף. יאללה, זהו, תפסיק. אוקיי. בוא, אני צמא, תביא לי מים. אוקיי. זה משנה איזה כוס? יש לי כבר כוסות. שני אלה. אני בודק כל הזמן אם רואים אותך. אחרי זה תביא גם לך מים. וואו, אתה נזכר מה אני עומד לעשות לך. ככה. תביא לך מים ותמלא כמעט עד הסוף. אתה יודע שאני יכול למלות לך מים. כמעט עד הסוף? למלא. כמעט. לא, עד כאן. יש הפסקות מים, מים זה לא נחשב. עד פה? לא, מים זה כן. זהו, עצור. יאללה, בואו. לא לשתות עוד. אני רוצה שתשתה מעל זה. ואז אתה יורק? מעל זה. ואז אתה יורק? פריז! לא אנפריז.
אנפריז. פריז. הוא עכשיו נתקע כאן. 1, 2, 3, 4, 5. אנפריז. איך היה? בסדר. זהו, בוא. אני חושב שאתה כבר לא צמא. רק שפוך את המים לכיור. פריז. אנפריז. בוא. אני רוצה... אבל לא רואים אותי. אתה חייב... אותי, לא אותו. אתה חייב ללטף את הכלב. אותי, לא אותו. גל, תבדוק עוד כמה זמן נשאר. כן, לא, תלטף לו כאן. 2 דקות. פריז. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אנפריז. עושים את היד שלך מול הפה שלו. תזכור אבל שאני אמרתי עשית לי 2 שניות. זהו, 2 שניות. ראו אותך את התחתונים הם אדומים. אוקיי, יאללה. ראו לו את התחתונים. די גל. אוקיי, בוא. אני אצנזר את זה. שופט, תשאירו אותי אבל לא אני. שופט, אני רוצה שתאכל מהפופקורן. לא, הנה. לא, בעצם אני... צלם להם. תסתכלו, יש פה יותר מדי מלח. והוא מערבב לי את זה ככה בתוך המלח. אני אקח את זה. אז אני לא יכולה לאכול את זה, אי אפשר. למה? זה אפשרי? אני מפצח את זה. רוצה שאני אוכל את זה? חכה לכאן. אתה יודע שאמא שלנו נגסה בזה. והכל. את מה? תלקק את זה, ואז תשים את זה בתוך המלח. את מה, את זה? כן, תלקק ותשים בתוך המלח. לא, אני לא אוכל מזה. הכל בסדר גם. הרבה יותר, תסתכלו. בסדר, תגיד לי אם זה טעים. מה, אמרת משהו אחראי להחזיק? בוא נבדוק עוד כמה זמן נשאר. שיט. טעים? בוא, בדקה האחרונה. אני רוצה להגיד לך משהו. יכול לא כזה? לא. דיברת עכשיו. יש לי כמה דברים. גל, בדקה האחרונה אתה מחליט עם שגיא. נו גל שגיא ב-40 שניות האחרונות גל מחליט עליך. נו גל, נו מה זה? תגיד בחצוצרה. לא, נשאר לי בחילה, עצור את זה. עצור. אוקיי, נשארו עוד 25 שניות, תמשיך. יאללה, אני רוצה שאתה תרקוד. נגד אותו. פריז! מה זה? אנפריז. 10 שניות האחרונות. מבחינתי נגמר האתגר. כולם להגיד ביי. ביי. כך. נגמר. טוב, נגמר לו הזמן. מקווה שאהבתם. מקווה שאהבתם גם לראות אותי סובל. הפופקורן הזה עם המלח עשה לי בחילה. היי, לא לאכול את זה. נתתי לו את זה משחק. אז בקיצור, מקווה שנהנתם. בבקשה תשאירו סאב ולייק, זה מאוד יעזור לי. תודה, ויאללה ביי.